שלום, היום אנחנו מכין מתכון לשבועות, מאפה חצילים, שהוא יהיה עטוף בבצק מקמח כוסמין. יש לי פה חצי קילו קמח כוסמין מלא מעופה, שאנחנו ניצור בצק שמרים עדין עם תוספת של יוגורט כדי לרכך ולעדן אותו ולתן אותם טיפה שמנתי. את החציל נקלה בתנור או באש גלויה, נשתמש בבשר החציל ונוסיף לו גבינות. למליט החציל, לאחר שאנחנו נקלה אותו, אנחנו נוסיף לזה גבינת ריקוטה של 250 גרם ונוסיף לזה קוביות של בולגרית 5% מעיזים. אנחנו נשתמש בבולגרית כטיפול של מלח לכל המכלול של המליט עצמה. לאחר שאנחנו ננקה את החציל, נוסיף כוסברה קצוצה, שום קטוש ואת הגבינות. אנחנו נוסיף מעט מהיוגורט, 4 ביצים, ואת כל המסה הזאת אנחנו נוסיף לה קינוע. המטרה של הקינוע היא להחזיק את כל המליט עצמה, גם להתבשל וגם להוסיף סוג של ממד של צורה וגם טעם בתוך המליט עצמה, שהיא תחזיק. אנחנו נאפה אותה בתבניות אינגליש קייק, שהבצק עוטף את המאפה ולמעלה הוא פתוח. ואנחנו מתחילים להכין את הבצק. לאחר שניפן אותו קמח, כדי לאוורר אותו, אנחנו נוסיף חצי כפית מלח, כף שמרים בערך. אפשר להוסיף את האורגנו בשלב זה, או לאחר מכן. ניסה ממש בצורה הזו לפזר מעט אורגנו היבש. זה בערך ככפית או חצי כף. מערבב. את החומרים היבשים קודם כל לערבב. ולהוסיף בערך כף הגבע. וגביע שמנת, שהוא למעשה הבסיס של הנוזל. אני מועך אותו טיפה עם הכף, שהוא נבלע לי בתוך הקמח, ואני מוסיף אליו את המים עד שיצרתי לבצק שהוא רך, והוא עדיין קצת סטיקי, הוא קצת דביק, כי המטרה שלי זה ליצור מצב של בצק כמו בצק פריך עדין, אבל על בסיס של שמרים. וללוש אותו. נוסיף את המים לאט לאט. מאחר וזה קמח כוסמין מלא, התחושה היא בהתחלה היא גרגרית, לאט לאט הבצק נפתח, ואז הוא סופח אליו את הנוזלים, הוא מקבל את המרקם היותר בצקי והמושלם שלו. חשוב מאוד ללוש אותו כדי ליצור מצב שהבצק נפתח. נעביר אותו לפה לשיש ולעבוד הוא מעט רטוב. לאחר שלשים אותו הוא מתגבש. הוא עדיין יהיה לנו רך. הבצק עכשיו מוכן. אני מכניס אותו להקפחה כשעה, בחוץ באוויר הפתוח. לאחר מכן נרדד אותו לתבניות. אוקיי, את הבצק הוצאתי. אני מחלק אותו ל3 ואני מתחיל לרדד אותו בצורה
משתמש בקמח שנותר לי, ואני בצורת התבנית עושה צורה הזו. לעובי של בסביבות 3 מילימטר. לוקח תבנית קצת זזה לי, מה שעושים את זה דבר צורה זו. אני מעט מחזיק את זה בצורה הזו פה. אני סכום חורים אם יש לי חורים, וממלא, עושה אותו דבר בשלושתם. אוקיי, החציל שלי מוכן, הוא הצטנן. אני ממש שולף אותו מתוך הקליפה, וממש מגרד את כל כמה שיותר בשר מבפנים. חשוב לבחור חציל נכון, שהוא יהיה ללא גרעינים, שהוא יהיה יחסית קל, ארוך, ומספיק גדול שלא יתייבש לכם גם בתנור. עכשיו הזה אני אצטט אותו. אני מריח אותו קצת. ואליו נוסיף את הכוסברה הקצוצה, השום הקטוש, הקינוע, הגבינות, הביצים, נטפל, נוסיף לזה עוד טיפה מלח פלפל, וניצוק את זה לתבניות ונאפה את זה. שום קטוש. שייתן לנו מעט חריפות. ונזיז הצידה. נוסיף לפה את היוגורט. את הריקוטה. את הריקוטה ניתן להשאיר בחוץ איזה כחצי שעה לפני, שתהיה יותר רכה, שיהיה קל מאוד לערבב אותה. בשלב הזה אני מוסיף את הגבינה הבולגרית, אני חותך אותה לקוביות. אני יכול גם לגרד אותה, אני מעדיף להשאיר אותה בקוביות, שזה פשוט בזמן האפייה ימאס לי ויהיה לי מצבוצים של קוביות כאלה. זה נותן לי גם מראה וגם נותן לי טעם מאוד מיוחד תוך כדי האכילה עצמה. נערבב טוב טוב טוב. נוסיף את קו וחצי קינוע. פלפל. אלא אני רוצה ליצור מצב שהקינוע לא יושבת לי במקום אחד, לכן אני מערבב אותה לפני הביצים.
ביצים. מאחר ואני עושה קצת כמות יותר גדולה, אני מוסיף עוד ביצה אחת, יהיו לי פה 5 ביצים. ניתן להוסיף גם עוד ירקות גריל שאתם אוהבים, לפעמים זה בטטה, לפעמים זה עוד חציל שצלוי בתנור, קוביות, או אפילו זוקיני, או אפילו בצל תלוי. ניתן להוסיף כבר למסה בצורה הזו. נצוק את זה עכשיו אל התבניות. הוספתי פה ירקות גריל, אני מוסיף את זה למטה כדי שהם לא ישרפו לי בזמן האפייה. חלק את זה שווה בשווה. זה תנור ל-170 מעלות. בחלק התחתון של התנור, אנחנו חושבים שהבצק יאפה לנו. זה משהו כמו 40-45 דקות, תלוי בתנור שלכם, ויודעים את זה לפי הגובה שטבחה כל המעלית עצמה באפייה, ולמעלה יש פה בצבוצים של כמו עדים שיוצאים טיפה, סימן שזה מוכן. קיש חצילים שלנו מוכן, כמו שאתם רואים, הבצק עטוף, מבושל. רצוי לצנן אותו לפני הפריסה, לתת לו זמן להתקרר, ושיהיה לכם חג שמח ובתיאבון.